המעבר הזה בין החופש לחודש אלול, או חלק עוד ממשיכים את החופש, הוא מאוד מבלבל. חודש אלול זה חודש של רצינות, של תשובה, של אחריות. אנחנו באמצע החופש, וכולם... אני עכשיו לא חזר מאיזה מעיין, מאיזה כמה ימים של אווירה של יותר כלילות ושל קצת שחרור את הברקסים הקבועים של החיים. צריך את הדבר הזה כן, הקדוש ברוך הוא גלגל ככה שזה לא במקרה החיבורים האלה בין החופש לבין התשובה. יש משהו מיוחד בחודש אלול, הטור כותב בתחילת חודש אלול, אנחנו מתחילים לתקוע בשופר אשכנזים. הספרדים מתחילים בתוך סליחות, חלקם תוקעים, אבל האשכנזים רק תוקעים בשופר. זה כתוב, הטור כותב שהמקור של זה, שביום הזה, כאן תראו במקור מצד ימין, תניא לפרקי רבי אלעזר, בראש חודש אלול אמר הקדוש ברוך הוא למשה, עליה אלי הערה, שאז עלה לקבל לוחות אחרונות, והעבירו שופר במחנה, משה עלה להר, שלא יטעו עוד אחרי עבודה זרה, והקדוש ברוך הוא נתעלה באותו שופר, שנאמר עלה אלוקים בתרועה. לכן התקינו חז"ל שיהיו תוקעים בראש חודש אלול בכל שנה ושנה. בכל החודש כדי להזהיר ישראל שעשו תשובה. כלומר, יש תקיעת הראש חודש, זו תקיעה מיוחדת. יש תקיעה של כל החודש, שזה לעורר לתשובה, ויש תקיעה מיוחדת בראש חודש. כי מחר בבוקר משה רבנו עלה להר סיני. מעצם יציאת מצרים עד יום כיפור, החיים שלנו מסודרים ב-50, 40, 40, 40. זה ממש מסודר. החורף, הכל מת, הכל דומם, אבל הקיץ שלנו, מיציאת מצרים אנחנו סופרים 50 יום הצפירת עד שבועות, אחר כך 40 יום שמשה רבנו היה בהר סיני, יקבל לוחות ראשונות, עד י"ז תמוז, ואז ירד, נשברו הלוחות, משבועות עד י"ז תמוז, נשברו הלוחות, ואז 40 יום עד אלול, שמשה רבנו חוזר, מתפלל על עם ישראל, מבקש רחמים, ומא' אלול עד יום כיפור, משה עולה להר סיני ומקבל לוחות שניים. אז מתי משה רבנו חוזר בתשובה בשביל כל עם ישראל? איזה ימים, אם היינו חושבים מתי צריך לחזור בתשובה, אנחנו חיים כמו משה רבנו. יום כיפור, אז לוחות שניות, אז יש את המחילה הסופית, אבל מתי עיקר עבודת התשובה של משה רבנו? זה 40 יום האמצעיים, זה 40 יום שהתחילו בי"ז תמוז ונגמרו היום. אז כבר היום, הקדוש ברוך הוא כבר סלח למשה רבנו. נכון? אמר לו, טוב, בוא עוד פעם תעלה להר, תקבל לוחות שניות. תוקעים בשופר, כי משה עולה להר, אבל הוא עלה להר עוד פעם, הוא עלה להר בי"ז תמוז, התחיל להתפלל עם ישראל. אז מתי היה צריך את עבודת התשובה הגדולה לעשות? מתי שמשה רבנו עשה את כל התפילות שכתובים באריכות גדולה בתורה, בפרשת כי תישא, שמשה רבנו בוכה שהקדוש ברוך הוא ישלח לעם ישראל. זה נעשה, עד היום זה נגמר. איחרנו את הרכבת כבר, אנחנו לא בזמן. מתי היה מצופה שנגיד ימי התשובה של עם ישראל? כמו שאנחנו תוקעים בשופר כמו משה רבנו בהר סיני, אבל כבר השם סלח לעם ישראל. כן, מכירים את זה? לוחות ראשונות, רש"י אומר, לוחות ראשונות היו בפנים, הקדוש ברוך הוא העיר פנים ישראל, 40 יום אמצעים, מי"ז תמוז עד א' אלול, היה הקפד על עם ישראל, ומשה רבנו שם מתפלל ובוכה וזוכה שהקדוש ברוך הוא אומר לו, אני אמחה את עם ישראל, אקים ממך עם חדש, משה רבנו לא, מכן עם ספרך אשר כתבת, וי"ג מידות רחמים, שאנחנו אומרים אותם בסליחות. כל זה נעשה עד אלול, עד א' אלול. ואז הקדוש ברוך הוא אמר, בסדר, סלחתי כדבריך, עכשיו תעלה להר, לקבל לוחות שניות, ברוך השם, היינו צריכים לסיים את עבודת תשובה היום. ואנחנו לא עושים ככה, לא מהיום, אלא כמו שאומר הטור מזמן משה רבנו. עם ישראל את 40 יום האלה, הכנה ליום כיפור, איך אנחנו יודעים שזה ככה? כי יום כיפור זה ב-40 יום האחרונים. אז כל ימי התשובה, הם נדחו ב-40 יום משום מה. במקום שהם יהיו ב-40 יום האמצעיים, ששם משה רבנו חזר בתשובה, וכל עם ישראל מחכה, גזירת כליה, ומי יודע אם הקדוש ברוך הוא יקבל. אני משער שמשה רבנו, מן הסתם, לא רק החזיר בתשובה בעצמו, אלא החזיר בתשובת עם ישראל, עם ישראל בוכה ומתחנן הקדוש ברוך הוא שיסלח לו, ואומר י"ג מידות, כי משה רבנו אז לימד, הקדוש ברוך הוא לימד אותו י"ג מידות רחמים ב-40 יום האלה. ואז הגיע א' אלול, אומר הקדוש ברוך הוא, טוב, אתה יכול לעלות מחדש, סלחתי, עכשיו תקבל לוחות שניות. אז אנחנו צריכים להבין
למה את עבודת התשובה שלנו אנחנו עושים ב-40 יום האחרונים, ששם כבר נסלח לנו כביכול, שם אנחנו מקבלים כבר את הלוחות השניות. ואנחנו, את עבודת התשובה שלנו עושים דווקא בימים האלה. אז כדי להבין את זה, אני רוצה, הבאתי המקורות כאן ארוכים, ולא נקרא את כולם, ניקח מהם נקודות. יש 3 נקודות שאני חושב שהן הבסיס להבין בכלל מה זה תשובה, שהן הפוכות מכל מה שהעולם חושב, העולם הגוי מאמין וחושב, 3 יסודות שבלעדיהם אין תשובה. ומהקל הכבד, 3 עקרונות שלפני שאנחנו מתחילים ללמוד את פרטי התשובה, יש איזה עקרונות עקרוניים, איך השם ברא את האדם, ואיך האדם מתייחס לעצמו, ואיך האדם בונה את החיים שלו, שהם היכולת שלנו לחזור בתשובה. וכשנבין את 3, נוכל להבין את הנקודה העיקרית של התשובה, שהיא גורמת לכך שימי התשובה מתחילים עכשיו, שמשה עולה להר ב-40 יום השלישיים. כל התפיסה של העולם המערבי, הגוי בכלל, לא רק המערבי, היא הפוכה לגמרי מכל 3 העקרונות האלה. החידוש הזה, שיש יכולת לאדם לחזור בתשובה, זה מהפכה שכשהעולם יגלה אותה, אז העולם יתהפך, כמו שהרב כותב באורות התשובה, יגלה אורות עצומים וברכה עצומה, ויש כמה יסודות עמוקים שאנחנו מפגשים כולנו עם התרבות מבחוץ, שמאוד מקשה עלינו לחזור בתשובה. כשנאמין בדברים האלה, אז נוכל להתחיל לעבוד על התשובה. המהלך הראשון זה הכרת הדבר הזה שיש באדם חלקים רעים שאי אפשר להשלים איתם. זו נקודה שהעולם, אולי היו תקופות שכן העולם האמין בהם, אבל במאות שנים האחרונות, ובטח ב100 שנה האחרונות, העולם כולו הפוך מכל התפיסה הזאת. הרב מסביר את זה בעין היה, ההבנה הזאת שיש באדם דברים לא טובים, דברים שאי אפשר להשלים איתם, דברים שהם חסרונות. זה נראה אולי, לאדם יהודי זה דבר יחסית קל להבין, אבל כיוון שהעולם מחוץ כל הזמן, וכל מי שילך לפסיכולוג, דבר ראשון שיגיד לו, תקבל את עצמך, תאהב את עצמך, שזה דבר נכון, אני אומר, וזה אני, ומה אני אעשה? אני עצבני, מה אני אעשה? אני קשה לי לקום בבוקר, מה אני אעשה? יש לי יצר רע. אם הרב היה יודע איזה יצר רע יש לי, אולי וכו', כל המשפטים האלה הם מאוד עמוקים בתפיסה של העולם. כי העולם נכנע לחולשה האנושית, ולכן פיתח תיאוריות שאם אדם אני כזה, אז אני כזה, אז להשלים עצמך. והנקודה הראשונה בעבודת השם, בכלל, ובטח בעבודת התשובה, זה הכרה שיש דברים רעים, ושדברים האלה אסור להשלים איתם. ככה הרב מתאר את סיבות החורבן, תואר שבנות ישראל היו הולכות, תלכנה נטויות גרון, עם הצוואר למעלה, ככה, ככה מתארים גאוותן שהולך עם הראש למעלה. אז הרב מתאר גם מאוד יפה את הדבר הזה. יש אשר תסבב הגאווה את כל הקומה של האדם. כלומר, זה כבר הפך להיות חלק מהחיים שלו כל כך, עד שתעבר כל כך את עיניו, אנחנו בעמודה השמאלית, כן? איפה שכתוב עין היה שבת ב'. עד שלא ימצא בנפשו שום חיסרון ושום רעיון שיזקיק אותו להתחבר לזולתו. אבל גם מקשר עוד דבר, שכל הסיבה לקשרים חברתיים, אז אדם יכול להיות קשור לאנשים, כי הוא רוצה ללמוד מהם. אבל אם אדם בטוח שהוא הכי מושלם, אז החברה היא צריכה להיות, היא מפריעה לו. למה? כשאדם בטוח שהוא מושלם, אז הוא פוגש אנשים וזה קצת קושיה, כי פתאום הוא רואה אחד יותר חכם ממנו, אחד יותר מחייך ממנו, אחד יותר שמח ממנו, אחד יותר מוצלח ממנו, אז מה הוא עושה? בתת מודע, דבר ראשון, צריך לשכנע את עצמו, לא, הוא סתם שקרן, הוא לא באמת שמח, הוא לא באמת מוצלח, במקרה הוא הצליח, כי אחרת הוא בטוח שהוא העיקר. אז כל הצדדים החברתיים, הגאוותן, החברה מאיימת עליו. אלא אם כן הוא מצליח למשול אנשים שהוא מושלם מהם בהכל, שאין דבר כזה בעולם. אז העצלן, הגאוותן האמיתי, הוא לא יכול להיות אדם חברותי. החברה מאיימת עליו, הוא כל הזמן צריך להוכיח לעצמו ולחברה שהוא יותר ממנו, אז הוא מחפש את החסרונות של כולם. הנה, הוא יש לו בעיה כזאת וכזאת, אז אני אראה לכולם את הבעיה שלו, איך אני יותר טוב ממנו. הוא, כמובן אף אחד לא רוצה להיות חבר שלו. אז
הוא רוצה להראות כמה הוא מושלם. אדם שהוא רוצה להשתנות, רוצה להיות טוב, רוצה להכיר את חסרונותיו כדי לתקן אותם, אז הוא מסתכל על האנשים, וואו, איזה יופי, תראה איזה מידה טובה יש לו, איזה כיף להיות חבר שלו, אולי אני אלמד ממנו את הנקודה הזאת, בוא, אני אתחבר אליו, יש פה נקודה שאין בי, הוא חרוץ, הוא יודע להתמיד, אולי אני יותר חכם ממנו, אבל הוא יושב ומתמיד, אין לי את זה, אני אקח את זה ממנו, בוא אני אשב לידו, הוא יודע איזה לב רחב יש לו, הלוואי שאני כמוהו, אני רוצה להיות חבר שלו. אדם כזה מתחבר לאנשים בחלקים החזקים שלהם, כי הוא רוצה ללמוד מהם. אז גם כל הצד החברתי הוא ביטוי של הרצון להשתנות. אבל אז זה מה שהרב כאן כותב, עד שלא ימצא בנפשו שום חיסרון, שום רעיון שיזקיק אותו להתחבר לזולתו, מכל מקום בעצמו. טוב, נדלג פה. תראו, יש שורה שמתחילה במילה שנמצא הוא קשור באיזו רדיפה מוסרית. אתם רואים? רואים את זה? שנמצא הוא שהוא קשור, שם יש לזה נקודה. מה שאין כן כשהגאווה הגסה מגיעה עד קצה גבולה, עד שלא די שלא ימצא בעצמו אדם שום חיסרון, שהזקיקהו להיות עבורו נטפל לזולתו התחברות של רעות, אלא שאפילו חלקיו עצמם, באישיות שלו בעצמו, ימצא שכל אחד מהם, כל כוח שיש לו בפני עצמו, הוא עולם שלם שאינו נזקק במאולמן לזולתו. הוא בטוח שהוא מושלם כל כך שאין לו שום צד באישיות שצריך תיקון. הוא אומר כאן שתי שלבים, יש צד שהוא בטוח שהוא מושלם, הוא יותר טוב מכולם, אבל בו יש חסרונות. זה עוד אדם שיש לו עוד סיכוי לתקן. הוא חושב שהוא יודע שהוא יותר טוב מכולם, אבל בעצמו הוא מכיר חסרונות. אבל יש אדם יותר מקולקל, שזה היום כל התרבות ככה חושבת, שהוא גם בעצמו, הוא לא משלים, הוא לא רואה שום חיסרון. כל כוח שיש לו זה מצוין. יש לי נטייה כזאת, מצוין, אני כזה, מצוין. ואז הוא אומר, ואז התרומם הראש מנטיית גרון, גמח חותמה של הרשעה גאוותנית, ואז כבר בטלו כל האידיאלים. הנה, זה המצב. אין שום אידיאל, אין שום רצון להשתנות, אין שום רצון להתקדם. כי כל מה זה אני כזה, יש לי תכונה, יש לי תאווה מסוימת, יש לי חולשה מסוימת, בסדר, למה אתה קורא לזה חולשה? זה לא חולשה, זה נטייה. אני כזה, אתה כזה, אני כזה, וכל מה שיש לי, ככה אני בנוי, ככה ברו אותי, ככה נולדתי. ואז התרומם הראש מנטיית, ואז כבר בטלו כל האידיאלים, אין שום מגמה והתרוממות, ומילא אין לאדם זה כי אם ההנאות של חיי השעה, ואז המנוחה של העצלות התבואה על יסוד הרשע של הגאווה מלפפת אותו. וזה הולך מהלך היום, הוא מתבצר בשיטה קבועה, זה הופך להיות כבר תיאוריה, תפיסת עולם, זה קוראים לה היום פוסט-מודרנה, תפיסה שאומרת, אין אמת ואין שקר, כל אחד מה שהוא, כל אחד עם הכוחות שלו, עם הנטיות שלו, עם הרצונות שלו, עם התאוות שלו, ככה הוא. ממילא אין שום נטייה להשתנות, זה מתחיל מגאווה, אחר כך הופך להיות שיטה, תפיסת עולם, שעוקרת כל מהלך החיים של יסוד ההוראה האלוקית של התורה כולה. כי התורה כולה באה לצרף את הבריות. כתוב בחז"ל, למה השוחטים, כל המצוות באו לצרף את הבריות, הכוונה לזכך אותם. לצרף זה לקחת מתכת טובה, כסף או זהב, ולהוציא ממנה את הפסולת. קודם כל תכיר שיש פסולת. יש דברים שצריך ואפשר להוציא אותם מהאדם. יש בי כל אחד, לפי מעלתו וכבודו, יודע, צריך לדעת ויכול לדעת שיש בו חסרונות כאלה שהוא לא יכול, לא צריך, אסור לו להשלים איתם. תכף נראה שגם אפשר לשנות אותם, אבל קודם כל להכיר את הבעיה, את החסרונות, את החולשות. החולשות האלה הם לא דבר מובן מאליו. יש פה גם רמז כמובן, כיוון שעיקר האדם, כשאתה מצרף זהב, אז אתה מאמין שיש זהב ויש פסולת. אם לא היית מאמין שיש זהב, גם לא היית בא לזכך אותו, כי אין עניין לזכך מתכת שהיא בכל מקרה כולה מלוכלכת. יש בי דברים טובים, יש בי דברים נהדרים, אבל יש גם פסולת, וזה מחובר, וזה לפעמים צריך, אתם אומרים, מצרפים מתכת, לוקחים ושורפים אותה, עבודה קשה של הפרדה, כי זה נהיה חלק ממני, ולפעמים אני כבר משוכנע כל כך שאין לי ברירה, כזה אני. לא, תשים לב, תסתכל טוב במראה, מה הזהב שבך, ומה חסרונות וחולשות שאפשר, צריך וחייבים לסלק, לשנות, להסיר ממך. אז הדבר הראשון, הכרת הרע, שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו עם רע. למה? שאלה טובה. אולי כדי שנעבוד, שנשתנה וכו'. אבל אנחנו, כל אחד,
אין צדיק אשר יעשה טוב הארץ ולא יחטא. אין דבר, אדם בלי חסרונות, בלי נקודות שהן מלכלכות את הזהב שבתוכו. והוא חייב עבודת זיכוך. וכיוון שהעולם בחוץ חי בצורה עמוקה את המחשבה שהכל בסדר, ואני כזה, ולהשלים עם עצמי, שיש בזה נקודות מסוימות, לפעמים צריך גם את זה. זה דבר שבדור שלנו צריך הרבה חיזוק. להכיר, כמה פעמים ביום אומרים, אשמנו, בגדנו, גזלנו, מה אני כזה רשע? כל יום להזכיר לעצמי שאני זהב, ולתוך הזהב הזה יש דברים שצריך, יש לכלוכים, מצטרפים לכלוכים כל הזמן לא לוותר. אני אנקה את זה, אני אתאר את זה, אני לא אשלים עם זה. והדבר הזה הוא נותן לאדם יכולת לחיות חיים של אידיאל, כמו שהרב כתב פה. היכולת לשאוף, להשתנות, לא לחיות את החיים כמו שהם, לא להיתקע עם החולשות שלי בתור דבר מוחלט. כי אדם חושב שזה, בהתחלה זה נראה דבר נעים, אם אני לא צריך להשתנות. אני מקבל את עצמי כמובן מאליו, אבל המובן מאליו הזה כמובן שיש בו חסרונות, יש בו חולשות. אם אדם משלים עם זה, הופך את זה לאידיאל, הופך את זה לעיקרון, שכן, כזה אני, אז הדבר הזה מעיב על כל היכולת של האדם להתקדם, להשתנות, להיות יותר טוב. שעוקר את כל מהלך חיים של יסוד ההוראה האלוקית של התורה כולה, הבאה לצרף את הבריות, ולהרימה משפלותם אל רוממות המעלה האצילית. יש בך שפלות, ויש בך מעלה אצילית. אדם נקרא אדם גם כי הוא בא מהאדמה, וגם בגלל שהוא אדמה לעליון. אז את שתי החלקים האלה יש בך. אתה גם דומה לעליון, וגם יש בך חלקים אפרורים מהאדמה, חולשות, חסרונות, שאתה צריך, חייב ויכול לנקות אותם, להסיר אותם. ובזה האומה מתמוטטת. אם לא עושים ככה, האומה כולה מתמוטטת, כי היא מאבדת יסוד סגולתה, שימו לב, יסוד סגולת ישראל, וכוחה הפנימי, מה זה? האמון שיש רע ואפשר לשנות אותו. תשובה הבאה מקרבה מראש צורים, שהיא הפך הגאווה המאוסה, דילגתי על זה, אבל לא מסביר שהאדם הולך עם הגרון למעלה, הראש למעלה, אז זה פסיכולוגיה עמוקה, זה כי הראש הוא אמור להיות זה שמפקח על הגוף. הגוף יש בו את החלקים הנמוכים יותר, את החולשות, והראש זה החלק החושב, המחליט. אז אם אדם הולך ככה, הוא דרוך, הוא חושב, אני עושה בסדר, אני לא עושה בסדר. אם הוא הולך ככה, הוא בטוח שהכל בסדר, כי הראש לא בעננים, אין מה לשנות, הכל בסדר, אז הוא הולך עם הראש למה. זה ככה, התיאור של ללכת עם נטיות גרון, זה מצב כל כך עמוק של ריקבון מוסרי, שבכלל לא חושב, אדם לא מעלה על דעתו שיש איזו חולשה שהוא צריך לשנות אותה. למה אתה קורא לי חולשה? כזה אני. זה הריקבון הראשוני, שהאמון, מה שהרב קורא, עוקרת, הסגולה העיקרית של אדם היהודי, זה ידיעה שהוא צריך ויכול להשתנות. אז הכרת החולשות שיש באדם, זה הנקודה הראשונה, שהיסוד של התשובה כמובן. כי אין יכולת, כל מה שאנחנו, אם האדם הוא כזה, והוא נברא כזה, וזה, קבל את עצמך כמו שאתה, אז אין לנו מה עכשיו להשתנות, לחזור בתשובה, אפשר ליהנות מאוד מסיורי סליחות, זה מרגש, אומרים, שרים וזה, אבל באמת העבודה של שינוי, לקחת אחריות, זה דבר ראשון להכיר את הבעיה, שיש חולשות. דבר השני, זה היכולת באמת להשתנות. אמרנו את זה תוך כדי הדברים, אבל קודם כל צריך להכיר את הרע שיש. הדבר השני, האמון שאדם יכול להשתנות, שזה דבר יותר קשה. אנחנו הולכים מהקל לכבד. עוד להכיר אדם שקצת ישר, קצת לא משקר על עצמו, יודע שיש דברים שהוא לא בסדר, ושהוא אפילו ממש לא בסדר, והוא לא יעבוד על עצמו ללכת נטוי גרון. זה יחסית קל להגיע לשלב הזה. אבל אחרי שאני כזה, באמת אני יכול להשתנות. כל אחד יסתכל על עצמו, אתם עוד צעירים, חלקם, אני יכול, גם צעיר, אבל אתה תקוע עם הרבה דברים שאתה תקוע איתם הרבה שנים כבר. באמת אפשר להשתנות. זה דבר שמעיב מאוד על התשובה, ומעיב מאוד על האדם, והאמון הזה שאפשר לוותר על הרע ולבחור בטוב. זה הדבר השני שהוא יסוד עמוק מאוד, קשה, דורש עבודה, אבל כשיש אותו, החיים הופכים להיות ממושרים. הרב כותב את זה בפסקה הבאה באורות התשובה. התשובה היא חידוש החיים. חידוש החיים, הכוונה
שהחיים מתחילים מחדש. אלוקיי נשמה שנתת בי טהורה היא. אף על פי כולם מכירים את ההסבר הזה, שאתמול היא התלכלכה, אבל היום היא לא תתלכלך. זה מחדש. אפשר להתחיל את החיים באופן אחר מאתמול. אפשר לא להמשיך כמו אתמול. אפשר להתחדש. תשובה עוד פעם, זה לא רק שירים וכולם הולכים לסיורי סליחות, ברוך השם עם ישראל אוהב את הסליחות, ומיליונים הולכים לכותל, מצוין, אנחנו שמחים בזה, עם ישראל חוזר לעצמו, אבל יש פה משהו שדורש עבודה קשה. אמון, וזה עושר אדיר, אבל זה דורש עמל קשה. אמון שהחיים יכולים להיות אחרת ממה שהם היו אתמול. גם אחרי 20, 30 שנה שאדם עושה אותם דברים, הוא יכול להיות אחר. לחדש את החיים, להתחיל מחדש. זה הכוונה פה. אי אפשר לתשובה שלא תשנה את ערך החיים כולם כשהחיים נמשכים. זה עכשיו יהיה אחרת מאתמול, אחרת לגמרי. אדם העליב את החבר שלו, או העליב אותו כמה פעמים, ועכשיו הוא בא לבקש סליחה, הוא באמת מחליט שהוא לא יעשה את זה יותר, וזה לא יקרה יותר. הוא אדם אחר. אמש היה, גם מכירים את הרמב"ם בהלכות תשובה, אמש היה משוקץ ומתואב ורחוק מהשם, והיום, אחרי שהוא חזר בתשובה, הוא קרוב ואהוב, הוא בן אדם אחר. הוא שינה את החיים שלו, הוא יותר לא יעשה את זה. עזיבת החטא, לעומת הטובל ושרץ בידו, שאומר, בסדר. כן, הרב בעיקר, תכף נראה, הוא נלחם כאן נגד הנצרות, שאומרת, מה זה תשובה אצל הנוצרים? אתם מכירים את זה? שבאים לכומר כל יום ראשון, ככה זה עד היום. באים לכומר כל יום ראשון, ומספרים לו כל מה שעשיתי עכשיו, כל הדברים הרעים שעשיתי, כדי שזה יוריד ממני את המוסר כליות, ואני אוכל להתחיל עוד פעם לעשות אותם דברים מחדש. זה רשמי, זה המטרה. יש לאדם מצפון, מעיק, מעצבן, מה נעשה איתו? כדי שיוכל לעשות את העבירות יותר בשקט, בלי ששום דבר יפריע לנו, אנחנו מספרים את זה למישהו, כותבים את זה ביומן האישי היום, במקום ללכת לכומר, אפשר כותבים, מספרים את כל החולשות שיש לי, בסה שאני כזה, אמרנו, אני מכיר שיש בי חולשות, בסה, אבל כזה, אני לא מאמין שאני יכול להיות אחרת, אז מחר אני אעשה עוד פעם את הדברים. זה דבר שהרבה יותר קשה לקבל אותו, כי באמת, אני יודע איך הרבה פעמים אדם ניסה לעשות תשובה, והוא לא הצליח. אבל האמון הזה, שאפשר לשנות את החיים, מההתחלה ועד הסוף, להיות אחרת לגמרי, איזה חופש זה, איזה אושר זה, איזה חיים מאושרים, שאדם יכול להיות באמת טוב. הרע שיש בנו, שאמרנו שצריך לצרף, צריך לשנות, זה לא נעים לאדם שיש בו, אמנם זה קשה הצירוף הזה, אבל זה יכול להיות אחרת. אני יכול להיות טהור, ומחר אני עוד יותר אתקדם, כל פעם אני אתקדם במשהו אחר. אני אקח איזה נושא, ועליו אני מתפלל בלי כוונה, ממחר אני מתפלל בכוונה. הכל הדברים יכולים להיות, אפשר לחדש את החיים, אפשר לשנות את החיים, אפשר להיות אחרים, אפשר לעזוב את הרע ולהישאר בטוב. מילא הרי הוא משנה את ערכם לטובה, אפילו כשנעשית ביום האחרון. גם אם אדם חוזר בתשובה בגיל 80, אבל הוא באמת השתנה, באמת הוא עכשיו אחרת, זה גם יכול להצליח. טוב, הוא מצטט פה בפסוקים בסוף קהלת, שמתאר שלמה המלך, תחזור בתשובה עד היום האחרון. זכור את בואך, אשר לא יביאוך ימי הרעה, והגיעו שניהם אשר תאמר, אני חפץ בהם, אני מדלג על הפסוקים, אבל יתר התנחומים, הם תבלין, אומרים לך, לא נורא, תנחומים שאומרים, לא נורא, גם אם חטאת, השם אוהב אותך, וגם אם יש לך גם דברים טובים, יש לך נשמה טהורה, זה בלי לחזור בתשובה, זה תנחומים, הם תבלין לחיזוק התשובה והסברת ערכה. כי עיקר התשובה זה לא תקבל את עצמך כמו שאתה, לא נורא. עיקר התשובה זה שאתה יכול להיות אחרת, אתה יכול להיות טוב, אתה יכול להיות עוזב את הרע ובוחר בטוב. אבל השקוע בתוך התנחומים, עד כדי רישול של הסדרת ערכי חיים מקודשים, עד כדי תמיעה ביבן מצולת החטא ואומר ניצלתי, יש מצב שמרוב שמעודדים את האדם, אומרים בו לא נורא, תדע לך, השם אוהב אותך איך שאתה. העיקר שהשם אוהב אותך, היום זה גם כן, ברוך השם, עם ישראל מתעורר, ויש זמרים ששרים שירים של חצי דתיים, או 3/4 דתיים, ברוך השם, מצוין, שהיום שרים שירים לקדוש ברוך הוא, ולא שרים, עדיין שרים גם שירים אחרים, אבל גם זה. אבל שימו לב שהרבה מהשירים האלה זה אמון שהשם אוהב אותך, שזה חשוב מאוד. אבל הרב אומר, לפעמים זה על חשבון הרצון להשתנות.
הוא אוהב אותי והוא גם דורש ממני. בגלל שהוא אוהב אותי, בגלל שהקדוש ברוך הוא מאמין בנו, הוא דורש מאיתנו להיות אחרת. לא להשלים עם החסרונות. העיקר שאני, הלב שלי אוהב את השם, אני יהודי ואני רוצה להיות טוב. זה אדיר. מחשבות טובות, איי. דיבורים טובים, אבל גם צריך מעשים טובים. אני חושב שהשיר הזה הוא בעייתי כחשר את המעשים. בלי מחשבות טובות, איך אנחנו? בלי דיבורים טובים, אבל צריך גם את המעשים, כי אפשר גם שהמעשים יהיו טובים. שימו לב, זה הרבה, בסדר, זה חלק, עם ישראל לאט מתקדם, כולנו מתקדמים. אז ישירו לעתיד לבוא גם על המעשים הטובים, כולם רוצים להיות טובים, זה יותר קשה, הרבה יותר קשה, אבל הרב אומר, מי שנשאר בתנחומים האלה, כלומר, לעודד אותך בלי השינוי של התשובה, בלי המהפך, העושר האדיר הזה שאפשר באמת להצליח להשתנות, זה הכל הבל, זה הכל לא אמיתי, כי זה משאיר, זה חוסר אמון באדם, זה מחשבה מה אני אעשה? מה אני אעשה? יש בי חסרונות. הקודם אמר, אפילו אין לי בחסרונות, התקדמנו. עכשיו הוא אומר, יש בי חסרונות, אבל אפשר להשתנות, אפשר להיות אחרים, אפשר להיאחז בטוב וללכת אחריו. יתר התנחומים הם תבלין של חיזוק התשובה והסברת ערכה, אבל השקוע בתוך התנחומים, עד כדי רישול של הסדרת ערכי החיים מקודשים, עד כדי תמיעה ביבן מצודת החטא, כלומר, כל כך מנחם את עצמו, שכמה השם אוהב אותו, והוא בן של מלך, ויש לו נשמה טהורה, והכל זה, אז הוא נשאר ככה, בסדר, אם כזה חמוד, השם אוהב אותי, אז למה להתאמץ? לא לעשות את מה שבליבי אני יודע, שאשמתי, בגדתי וכו' וכו', שהחזרתי את זה בתשובה, אני מתוודע על זה, אני יודע שיש לי את החסרונות האלה, אבל מאוד קשה, המהלך של השינוי מאוד קשה לאדם להשתנות, ובלי האמונה שאפשר, חייבים לא רק שיש רע, אלא שהרע הזה הוא בר שינוי. נכון מאוד. התשובה היא שיש שתי סוגי, יש אחד שאוהב מישהו, מסכן, אני אוהב אותו, נבח, אני אוהב אותו כמו שהוא, ויש אחד שאני כל כך אוהב אותו, שאני מאמין בו, אני נותן לו את האחריות הכי קשה שיש, אני נותן לו את התפקיד הכי משמעותי. לך תסתער. אם אני סומך על מישהו באמת, הקדוש ברוך הוא נתן את החולשות, את העולם עם חסרונותיו, כל כך סומך עלינו, כל כך מאמין בנו, שהוא אומר, הנה, אני לא נתתי לכם חיים קלים כמו שנתתי למלאכים, האהובים עליי גם כן, נתתי להם חיים קלים, להם יש רק יצר טוב, נתתי לכם משימה, אני סומך עליכם. זה אהבה הרבה יותר עמוקה, שהיא דורשת. יש מישהו שאוהב מישהו מסכן, אז הוא מלטף אותו. יש מישהו שאוהב מישהו רציני, אז הוא באמת אוהב אותו. הוא נותן לו את המפתחות, הנה, אתה עכשיו. העולם הוא שלך. אני כל כך סומך עליך, נותן לך את העולם, תקן אותו בעצמך. כל מה שאני רוצה לעשות, אומר קדוש ברוך הוא, הרצון שלי השלם, לקחת עולם חומרי ולהפוך אותו לעולם אלוקי, הנה, אני סומך עליך בהצלחה. תעשה את זה אתה, קודם כל בנפש שלך, אחר כך בכל העולם. אותו דבר שלנו, כן, אתם מכירים, עם אומות העולם, כי המלחמה, אני סומך עליכם, אתם תזהרו את הרע מהעולם, אתם תשמידו, לא תשאירו שום דבר מהרע, כמו שבניצחון המוחלט, לא חצי, לא שליש, לא כמו שהגויים תמיד רוצים להשאיר קצת מהרע, אתם רואים, זה פשוט מדהים. אמריקה, שכל כך חוזרת לנו, היא לא יכולה להשאיר מזה שישראל ינצחו את הרע, תמיד תשאיר איזה משהו, בלי הרע איך נסתדר. עם ישראל רוצה לנצח את הרע, את הרע שם, את הרע בלבנון, אבל גם את הרע בנפש, את הרע בעולם. ואנחנו יכולים, זה האהבה הכי גדולה. האמון הכי גדול שיש, זה שדורשים ממך. אז זוהי דרך המוות של עבודה זרה וטרנית. כתוב בגמרא, עבודה זרה וטרנית. אומרת, לא נורא, תביא את התודה, תודה צריך להביא יומיים, לא נורא, איחרת, תביא עוד יום. כל האומר, קדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו מאב. כל הסליחה, זה אפשר להבין, מה זה כל הימי התשובה. אנחנו מבקשים, הקדוש ברוך הוא תוותר לנו, קשה לנו, תוותר לנו, תבין אותנו, חס ושלום. יש את זה גם בתור תוספת, אבל אם אין את העמל הזה, הקדוש ברוך הוא חס ושלום, למה? לא כולו אוהב אותנו, כי הוא כל כך אוהב אותנו, שהוא אומר, אני לא מוותר לך, אני סומך עליך, אני יודע שאתה יכול, תתאמץ, תשתנה ותשנה. אני ואתה נשנה את העולם, אפשר, אדם יכול לשנות קודם כל את עצמו, ואחר כך את כל העולם, כי הטוב הוא אמיתי כל כך, שהוא יכול לנצח. זאת היא דרך המוות של עבודה זרה וטרנית, הפסוקים שכתובים, אני לא זוכר אולי בחבקוק, לא בטוח,
הביאו לחמכם לבוקר את זבחיכם. לא נורא, תקריב כל מיני קולות, קשה לך, טוב, ניתן לך קולות. אחד, כן, כמו כל מיני קיץ, כאילו התורה היא גמישה, אתה הלכה, קשה לך לא טוב, אז תאכל רק קצת חמץ, כי אתה רעב, כל מיני ויתורים כאלה, שאומרים שבעצם האדם לא מספיק אחראי, לא מספיק חזק, לא מספיק מלא טוב כדי שהוא ישתנה. אז מבטרים, ככה זה תפיסת העבודה זרה, שהיא לא מאמינה שיש טוב אחד. אם אתה מאמין שהשם הוא אחד, שיש טוב בעולם, שהטוב הזה הוא הבסיס של העולם, אז הוא חייב לנצח. מתודה עוזבת את האמת המשפט, והולכת אחרי לבבה זו מינות, כלומר הנצרות, או גוררת אחריה כל רצח וכל זימה. למה כל כך הרבה רע הגיע לעולם הנצרות? כי הביאה לעולם תפיסה של ייאוש, היא הכירה שיש טוב ורע, לא כמו התפיסה הקודמת, אבל היא התייאשה מהיכולת של הטוב לנצח. אז אם הטוב לא יכול לנצח, אז ממילא, מי מנצח זה הרע. מי החזק, מי השולט? הרע. מי היותר עוצמתי? אז הצדיקים יהיו במנזרים שלהם. לא כל כך צדיקים, נגיד שיש כאלה צדיקים במנזרים שהם, אבל העוצמות של החיים זה ברוע, באכזריות. אבל אם אתה מאמין, כמו שעם ישראל מאמין, שאפשר לשנות, מאיפה למדנו כל עולה של תשובה, דוד המלך מלמד אותנו. דוד המלך חזר בתשובה, חזר לאומר שכל החטא של דוד המלך כדי ללמד תשובה, כלומר מלך, אתם מבינים מה זה מלך, עם עוצמות של מלכות, לא כמו היום שיש דמוקרטיה וזה, הוא מחליט הכל, והוא גיבור ומלא עוצמה ומלא חיים, והוא מלמד שאפשר להשתנות, יש חולשות, יש רע ואפשר לשנות אותו, חייבים, אפשר, וזה שמחה אדירה, זה קשה, אבל זה שמחה אדירה, אושר גדול יש לאדם, שהוא יכול לשנות את החיים שלו, לגלות את הטוב שבו, לזכך את מה שאמרנו, לצרף את השיגים, לסלק את החסרונות, אני אומר, טוב, וזה גם מתסכל, כי אם אפשר, אז למה אני לא מצליח? זה מאוד קשה, וקל להגיד, אם פעם אחת חס ושלום אדם עשה משהו מאוד מאוד חמור, הרג מישהו, אז מרוב עצבים, אז הוא יכול לחזור בתשובה, זה יותר, הוא לא יהרוג. אבל יש דברים עדינים יותר, שהרבה יותר קשה להשתנות בהם, אבל האמון הזה, ושאל את התבלין הזה, שעד שאני אחזור בתשובה בינתיים, השם אוהב אותי למרות הכל, בתור תבלין זה נכון, אבל הוא יותר אוהב אותי ממה שאני מאמין. אני לא מאמין בעצמי, הוא חושב שהשם מאמין בי בתור ילד קטן שמפטרים לו כל הזמן. אבל זה לא ככה, השם מאמין בי בתור מישהו אחראי, מישהו קדוש ברוך הוא את כל המפתחות של העולם עושה בידינו. קדימה, תסתערו, תשנו, תהפכו את העולם לעולם טוב, תהפכו את עצמכם לטובים יותר, תסלקו את החולשות. לא מיד הגורת אחרי כל רצח, כל זימה, למרות שתמיד פושטת לפיה ואומרת ראש אני תורה, ומילא תנחומים של הבל, שאי אפשר להם לעמוד בעולם של שקר שאין לו רגליים. כי טוב ותתבון זרה, טוב זה הפסוקים שמתארים כמה עבודה זרה היא וטרנית. פירות של הדעות והמידות של אותם המתחנכים בתרבותה, הם מעידים מעצמם. כל התרבות של מלחמת העולמות, כל הרוע שהגיע לעולם מהנצרות, מגיע מהדבר הזה, שהייאוש שאי אפשר לנצח את הרע. אם אי אפשר לנצח את הרע, אז הרע הוא ינצח אותך, זה לא טקו. אין כאן טקו בדברים האלה. מה יותר חזק, הטוב או הרע? אין תשובה באמצע. תשובה של הנצרות, הרע הוא חזק, אי אפשר לשנות אותו. אני יכול מקסימום לנקות את המצפון שלי, לדעת שיש רע ויש טוב, כזה אני. אז הרע הוא ישלוט בעולם, אז כל הרוע בעולם. אבל עם ישראל יודע, מאמין ומראה לעולם כולו, שהטוב הוא ינצח את הרע, מנצח וינצח. זה מתחיל, מופיע בהיסטוריה, ומופיע בנפש של כל אחד ואחד מאיתנו. טוב, אני נקרא את כל הפסקה, אתה לא מעריך פה בדבר הזה. אז היסוד השלישי, אז אמרנו, יסוד אחד זה האמון, ההבנה שיש רע, יש חולשות. היסוד השני, זה אפשר לשנות אותם. זה שאפשר להשתנות, לחדש, להתחדש, להפוך להיות אחרים. יש עוד משהו שלישי שאמרנו אותו תוך כדי הדברים, אבל הוא דבר, אני חושב, יותר עדין ועמוק מאוד, והוא גם יחזור אותנו לשאלה למה אנחנו עושים את ימי התשובה דווקא ב-40 יום האחרונים. למדתי שאחר הגיע, קדמנו בטניה, איך קוראים לו הרב? אז תגידו שלומדים טניה גם פה. זה דבר שכתוב בהרבה מקומות, והוא דבר שלהרבה אנשים מפריע עם התשובה, כי יש המון, הזכרנו את זה מקודם,
יש המון דברים, בעיקר בדברים הקטנים, שהאדם דש בהם עקביו, שנכון, אני מאמין שאפשר להיות אחרת, ו100 פעמים החלטתי להיות אחרת, אבל שוב נפלתי. איך אנחנו מתייחסים לדבר הזה? אז אמרנו בפסקה קודם, חס ושלום שהגד להגיד, טוב, אני נשאר, אין מה לעשות. את הנקודה הזאת, אני מדבר לשון הרע. מה לעשות? לא מצליח. לא מדבר לשון הרע. אני, תר"ש מצוות אני שומע, לשון הרע גדול עליי. אז זה אמרנו, זה כופר בתורה, אין דבר כזה. זה תנכון, אם אדם אוהב, והשם אוהב אותי למרות הכל. לא, אתה יכול להשתנות. אבל מה לעשות שבאמת זה קרה? ועוד פעם רציתי, ועוד פעם באמת החלטתי להיות אחרת. ובאמת, באמת קיבלתי על עצמי בכל הלב שאני יותר לא אהיה כזה. יותר יברך בכוונה. בעיקר זה מופיע בדברים הקטנים, כל אחד לפי ידעי, כל אחד יודע בלב ויודע מרת נפשו. דברים שאדם רצה לשנות, והחליט לשנות. ובאמת, בחר בטוב כמה פעמים, ושוב, אחרי כמה תקופה, שוב זה חוזר. ושוב פעם, יש פה עוד נקודה עמוקה, אז גם את זה נדלג קצת, אבל בדבריו הנפלאים כותב על זה מקורו בראשונים, כתוב את זה בכל הראשונים, דבר מוסכם, ממש כתוב ברס"ג, כתוב בספר, בית אלוקים של המעבד, כתוב בספר רבנו וחי כותב את זה ועוד ועוד, ולקחתי את זה ככה הגר"ז, בעל התניא, כתב את זה בצורה, נתחיל מהפסקה השנייה, איפה שכתוב, מה שמשבחים ומברכים את השם, חנון המרבה לסלוח. מה זה המרבה לסלוח? חנון, סולח. מה זה מרבה לסלוח? המרבה דייקה. כמו שכתוב בעזרא, ורב לסלוח, פסוק בעזרא. דהיינו, שבמידת בשר ואדם, אם יחטא יש לאיש, וביקש ממנו מחילה, הוא מחה לו. אחר כך חזר לסורו. אדם נתן לך בוקס בכוונה. ביקש סליחה, בוכה, בסדר, סלחת. אחר כך למחרת עוד פעם תצביע, נתן לך עוד פעם בוקס. עוד פעם בא בדמעות של איש באמת אמיתיות לגמרי, כמה פעמים תחזיק מעמד לסלוח לו. אחר כך חזר לסלוח, קשה מאוד שימחה לו שנית, ומכל שכן בשלישית ורביעית. אבל במידת הקדוש ברוך הוא אין הפרש בין פעם אחת ל1,000 פעמים. כי המחילה היא ממידת הרחמים ומידותיו הקדושות אינם בבחינת גבול ותכלית, אלא בבחינת אינסוף. כי לא חלו רחמיו. לגבי בחינת אינסוף אין הפרש כלל בין מספר קטן לגדול. לכולי כמה קהלה חשיב ממש, שקטן גדול. לכן מעביר אשמותינו בכל שנה ושנה. וכל החטאים שמתוודים בעל חטא, שחטאנו עליך, אשרנו, בגדנו, או ביום כיפור, או כל יום, בעל חטא מדי שנה, אף שחזר ועבר עליהם, חוזר ומתוודה עליהם ביום כיפור ושנה הבאה וכן לעולם. ובכל שנה ושנה לאו דווקא, כמו כן כל יום ויום, גם ג' פעמים, מברכים ברוך אתה השם, חנון המרבה לסלוח. כמו שאמרו חז"ל בתפילה כנגד מיני תגנוע, ותמיד ששחר היה מכפר על עבירות לילה. ככה זה בזמן בית המקדש. כל קורבן היה מכפר. מה זה? תמיד ששחר כיפר על העבירות שבלילה. נו, אז למה יש עוד פעם דיימות של שחר? כי היה עוד פעם עבירות שבלילה. אז עוד פעם אתה עושה עבירות. חזרת כבר בתשובה. אמרנו, תשובה זה לא בכאילו. תשובה באמת החלטת להיות אחר. אז איך עוד פעם חטאת? לכן התפילה בזמן הזה עם התשובה. ואין זה יכתב והשוב, אז הנה מה הבעיה? יופי, הכי קל. אז אפשר לעשות אני באמת לא רוצה, ועוד פעם לחזור. אין זה יכתב והשוב, חס ושלום. מה זה יכתב והשוב? יכתב והשוב, שחז"ל אומרים אין ספיקים בידו לעשות תשובה. יכתב והשוב, כי היינו דווקא שבשעת החטא היה יכול לכבוש יצרו, שסומך בלבד על התשובה. אדם שאומר, הבעיה, אני אעשה חטא, ואני אחזור בתשובה בעוד מעט אלול, אני עכשיו אענה קצת מהחיים, ואגיד אלול, אני אחזור בתשובה. זה חס ושלום, זה הקדוש ברוך הוא לא נותן לחזור בתשובה. אבל לכן הואיל והתשובה גורמת לו לחטוא, אין מספיקים. נדלג פה, אבל אנו שמבקשים בכל יום סלח לנו, אנו מקדימים לבקש להחזירנו בתשובה שלמה לפניך, לנו שלא נשוב עוד לכסלה. וכן ביום הכיפורים מבקשים יהי רצון לפניך שלא אחטא עוד. אדם כזה, אז לא מספיקים. כמו שאמרו חז"ל, בא להתאר ומסיים אותו. הבא דייקה מיד שבא, והיא לזאת גם הסליחה ומחילה מיד. כלומר, אומר בעל התניא ועוד הרבה, שאם אדם באמת חזר בתשובה 100 פעמים, 1,000 פעמים, על אותה עבירה בדיוק, באמת הוא רצה להיות אחרת, ושוב חזר, תשובה מעולה ותשובתו מתקבלת. אם אדם, זה ממש מזכיר לנו את אלה שהתנחומים של הבל, למה? כי השם אוהב אותי. לא, מה פתאום? אם השם אוהב אותך, גורם לך לחשוב שאתה לא צריך להשתנות, טעית, אתה לא בכיוון, זה לא תשובה. הפוך,
אבל אם כל יום ויום מחדש, אדם, יש לו חולשה לשון הרע, כל יום מחדש הוא קם בבוקר כמו אריה. הוא אומר, היום אין דבר כזה. הוא אומר, הוא בוכה, ישבנו, בגדנו, דיברתי לשון הרע, מפרט את החטא, מקבל עליו שזה לא יקרה יותר. פח, 12 בצהריים, לא יתאפק עוד פעם על לשון הרע. כמה ניסה, לא יצא. עוד פעם, 1000 פעמים, כל פעם מחדש תשובה גמורה ונסלחת לו לגמרי. אז מה זה, הצגה? הוא יודע הרי הוא עושה את זה 999 פעמים. מה נותן לו מוטיבציה בפעם ה-1000? ויגיד, אני באמת כמו שציתי אתמול, בכאילו, לא. זה משהו עמוק. זה הדבר השלישי שנקרא, להאמין שהטוב הוא העיקר. כאילו אתה שואל, מה התועלת של היהודי? כבר אתה בן 72, היהודי הזה, וכל יום מחדש. הוא נלחם כמו אריה, כל פעם מחדש, הפעם זה הפעם האחרונה. פעם ירחת הוא יגיד, די, זהו, נכנעתי, נפל, זהו. איבד את המדרגה שלו, אבל אם כל יום ויום מחדש הוא כמו אריה, הוא אומר, אני היום לא אעשה את זה יותר. אפילו אם יפול עוד פעם, 7 יפול צדיק וקם, 7,000 יפול צדיק וקם. כל יום, כמו שאומר הבעל נתן, כל יום אתה אומר, סלח לנו, על אותם דברים. כי האדם הזה, הוא תמיד יודע שהרע הוא חיצוני לו, שהוא באמת טוב, שכל מה שיש לו רע, הוא לא משלים איתו אף פעם. הוא לא נותן לרע הזה חנייה. זה עולם אחר לגמרי. בן אדם שתיים בהם אותו דבר, אחד אומר, אני 999 פעמים חזרו בתשובה, הוא בפעם 1000 אומר, זהו, התייאשתי. אני סתם שקרן, אני לא יכול לחזור בתשובה. זהו, אני כזה. לבין אחד שממשיך בפעם 1000 לחזור בתשובה, עולמות אחרים. זה שנכנע, הוא השלים עם זה שהוא רע. שיש בו נקודה שהיא רע. זה שלא נכנע, הוא יודע שהוא טוב. יש חולשות. אבל הוא באמת טוב. אלוקי נשמה שנתת בי תאוריי. המלחמה התמידית הזאת, זה שאנחנו חוזרים בתשובה עוד פעם, ועוד כל שנה מחדש, וכל יום מחדש, זה לא הצגה. אם זה הופך להיות הצגה, זה לא טוב. זה אמיתי מאוד, כי אנחנו באמת טובים. ויש חולשות. ויש נטיות, כמו שלמדנו, יש לנו חולשות. ואנחנו יכולים להשתנות ולא מצליחים. זה לא בסדר, אנחנו יכולים להיות אחרים, ולא מצליחים. אנחנו יכולים, מאמינים שאני לא בסדר. אבל אני רוצה, אני מאמין שהטוב הוא עיקר. וכאן הגענו לנקודה השלישית. האמון, אמרנו, ההכרה בחסרונות, ההכרה שאפשר להשתנות, ודבר שלישי, האמון שהטוב הוא המנצח. הטוב ינצח, הבסיס של תשובה, זה האמון בטוב. מי שלא מאמין בטוב, חושב שהרע הוא משמעותי, הוא עיקרי, אז הוא אומר, תשמע, ניסיתי 999 פעמים, לא הצלחתי. אבל אני אכנע. נתת לרע אחיזה בחיים שלך. אבל אם אדם כל היום נלחם, כולו נותן לרע לתפוס מקום אמיתי, הוא צדדי, הוא שולי, הוא כל פעם תוקף אותי, כל יום מחדש, אבל לא ייכנע לו. הוא לא האמת שלי, הוא לא עיקר החיים שלי, הוא חיצוני לי. אני לא אתן לו מקום. האדם הזה, הוא חוזר בתשובה, בעל תשובה תמיד. הקדוש ברוך הוא אוהב אותו כמו שאוהב את כל היד תשובה, אף על פי שהוא מחר עוד פעם יפול. אבל הוא לא נותן לנפילה הזאת לשנות את האמת האמיתית, הנכונה והצודקת, שהוא באמת טוב, שנשמתו טהורה וחייו טובים, והאמון הזה בטוב, זה לא כמו הטוב שאמרנו מקודם, שבגלל שהשם אוהב אותי, אז אני אוותר על החולשות. הפוך, בגלל שהוא אוהב אותי, אני אתאמץ עוד פעם, להילחם, ואני לעולם לא ייכנע. 7 יפול צדיק וקם. אפילו שזה כל החיים שלו, אז תמיד הוא במלחמה. בסדר? מלחמה, אבל מלחמה הזאת אומרת דבר עמוק וטוב ומשמח מאוד. שהטוב הזה, שהוא האמת של החיים שלי, אף אחד לא ייקח לי את זה. וה-999 פעמים שנפלתי, לא ישנו את הביטחון האמיתי והחזק שלי, שהנשמה הטהורה שלי היא האמת שלי, היא העיקר של החיים שלי. והרע הוא שולי, הוא צדדי, הוא מפריע, ואני לא אכנע לו. ואני יכול לשנות אותו ואני לא מצליח, זה לא בסדר, אבל זה החיים, ואני ממשיך להילחם מלחמה תמידית. לכן האמון הזה בטוב הוא היסוד של התשובה, וזה מהפכה אדירה. כי בעצם השורש של כל החולשות שאמרנו, של תפיסות הגויות, זה החוסר אמון שהחיים עצמם הם טובים. עם ישראל מביא לעולם בשורה, שהטוב הוא עצם החיים, שיש טוב בחיים, למרות כל העולם עבר כל כך הרבה חסרונות וחולשות ונפילות, אבל הידיעה הזאת שהטוב הוא האמת של החיים היא העיקרית. ואני חושב שלכן עושים את 40 יום של התשובה בימים האחרונים. כ-40 יום האמצעים, אז משה רבנו חידש בעולם, עם ישראל היה נזוף, רחוק מהקדוש ברוך הוא. אבל התשובה שלנו, אחרי שמשה רבנו לימד אותנו, זה ב-40 יום שמשה רבנו עולה להר סיני לקבל לוחות שניים. אנחנו מאמינים שאחרי שהיה לנו נפילה קשה, אנחנו קרובים לקדוש ברוך הוא כמו קודם.
שם אנחנו חוזרים בתשובה. בעלייה להר השלישית, שהקדוש ברוך הוא רוצה אותנו, ומאמין בנו, ונותן לנו הזדמנות נוספת, לוחות שניים, כבר בהארת הפנים הזאת, זה התשובה האמיתית. שאדם יודע שלמרות החסרונות שיש בו, ושהיו לו, ושיש לו, השם אוהב אותו, לא אוהב אותו, עוד פעם במובן הוותרני, במובן שהוא נותן לו כוח להאמין בנשמה הטובה שלו, ולכן גם לנצח את כל החולשות. בעזרת השם, שיהיה לנו אלול שמח, כתוב רק, דבר אחרון, כתוב בגר"א, שיש 3 ימים בשנה שהיצר הרע עצוב. אחד זה ראש חודש אלול, אחד זה יום כיפור, ואחד זה ראש השנה. אז היצר הרע מתחיל להיות עצוב היום, כי אנחנו מראים לו שאנחנו עולים בהר עם משה רבנו, אחרי הכישלונות שהיו לנו, כל השנה אנחנו מאמינים שהטוב הזה הוא העיקר של החיים שלנו, ובזה ייתן לנו כוח לשנות את החיים שלנו לטובה ולחזור בתשובה שלמה עם כל עם ישראל.